שלום לכולם, קהילה נפלאה, קהילה שמתעסקת בידע ולמידה וטכנולוגיה. אני שמחה מאוד ומתרגשת לפתוח את הוובינר שלנו, ואני מבקשת להזמין את יושב ראש הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל והנשיא שלנו, את אלי פרנק, לפתוח את הוובינר החגיגי הזה. אלי, בבקשה. תודה רבה, שי, ערב טוב לכולם. אני ממש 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 שמח לקבל את הזכות לפתוח את המפגש הזה. Thank you, Professor Herzog, for being with us tonight. I'm sorry for that, but I will speak in Hebrew to our colleagues here. No problem. Thank you. כן, הולך להיות מפגש מרתק, מפגש שמפגיש תחום שמלווה אותנו כל החיים שלנו, הלמידה, כל החיים, אנחנו, זה לא רק החינוך בבתי הספר וביסודי, תיכון וכו', אלא גם אנחנו לומדים בתוך למידה פנים ארגונית, אנחנו לומדים את החיים, והכמות הידע שמצטברת, מצטברת, מצטברת, גורם לזה שאנחנו כל הזמן לומדים ובסוף מתים טיפשים, אבל אנחנו כל הזמן לומדים, ולשמחתנו, הטכנולוגיה שולחת את זרועותיה גם לתחום הזה, גם לתחום של הלמידה, והיום אנחנו הולכים לדבר על הטכנולוגיה המתקדמת ביותר, כן, נכון לעכשיו, הבינה המלאכותית, ואיך היא תסייע ותרים את הלמידה לרמה עוד יותר טובה, עוד יותר איכותית, עוד יותר אפקטיבית, ובהחלט יהיה מעניין לשמוע על המפגש הזה. המפגש הזה בין הטכנולוגיה והשימוש בטכנולוגיה, זה גם מה שעומד מאחורי בעצם לשכת טכנולוגיות המידע בישראל, ואני רוצה ברשותכם כמה מילים להקדיש לזה. אפשר לפעמים להתבלבל מהשם של לשכת טכנולוגיות המידע, כאילו היא עוסקת רק בטכנולוגיה. אז לא, אנחנו בנויים כלשכה מ-15 ורטיקלים, 15 מרכזי מצוינות אנחנו קוראים לזה. אנחנו היום עושים אירוע של מרכז מצוינות של טכנולוגיות חדשניות בלמידה שמובילה שי, כמתנדבת. אגב, את כל מרכזי המצוינות מובילים מתנדבים. כל הלשכה שהיא עמותה ציבורית, מלכרית, מבוססת רובה ככולה על מתנדבים שמובילים את הפעילות. מובילי מרכזי מצוינות, כל אחד עם אדוויזרי בורד שלו, חברי נשיאות, יש לנו באמת כמה עשרות מתנדבים שעושים עבודת קודש. וכלשכה לקחנו על עצמנו, חוץ מלהיות בית מקצועי לאנשי המקצוע של טכנולוגיות המידע, להיות גם כאלה שמובילים, עוזרים למשק בכל התחומים לעשות שימוש נכון ומושכל בטכנולוגיות המידע כדי לקדם את התחומים השונים, בין אם זה תחומים עסקיים או תחומים כמו שאנחנו מדברים פה עכשיו, פדגוגיים או לימודיים כאלה ואחרים. ולכן הלשכה פונה גם אל אנשי טכנולוגיה וגם אל האנשים שעושים שימוש בטכנולוגיה, שזה בעצם כולם, כל אחד בתחומו. ואותם 15 מרכזי מצוינות, יש לנו כאלה באמת שהם מאוד טכנולוגיים מקצועיים, כמו שפונים למפתחים, פונים למנהלי פרויקטים טכנולוגיים, פונים לאנשי דאטה, פונים לאנשי תשתיות IT, אבל יש לנו הרבה מאוד מרכזים שפונים גם אל הקהל שעושה שימוש בטכנולוגיה, כמו המרכז הזה של שי, וכמו המרכז של בריאות דיגיטלית, מרכז של Homeland Security and Defense, מרכז של בלוקצ'יין עם כל עולם הפינטק, ואנחנו באמת רואים, ופתחנו את השורות, פעם, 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 זו הייתה לשכה שרק דיברה אל אנשי מקצוע מסוים מסוים, אבל בשנים האחרונות בהחלט פתחנו את השורות לקהלים הרבה יותר רחבים, שמאפשרים באמת ליהנות מכל זה, כי אם אתם אנשי חינוך, אנשי הדרכה, אנשי למידה, אבל מתעניינים גם בתחומים אחרים, שיכולים, כן, מתעניינים בתחומי דאטה, מתעניינים בתחומי פינטק, מתעניינים בתחומי בריאות דיגיטלית, אלה ואחרים אפשר לראות באתר של הלשכה, כן, לשכת טכנולוגיות המידע בישראל, תכנסו לאתר, תראו את העושר של התחומים שבהם אנחנו עוסקים, אז בהחלט תראו שבהחלט שווה להירשם לחברות בלשכה, שזה כלום וחצי, בייחוד עכשיו שהנהלת הלשכה, יורם אלדרפי, יושב פה כמנכ"ל הלשכה, ובועז
ומנכ״ל הלשכה יצאו במבצע כזה, בקמפיין כזה של שם בשנת, כאילו במחיר של שנה אחת, שזה 190 שקל, להיות חברים לשנתיים, שזה באמת מחיר של השתתפות עצמית סמלית, כדי שזה לא יהיה בחינם, אלא לצאת איזשהו ערך לזה, וליהנות מהרבה, מכל הגודיז, והרבה תופינים יש ללשכה להציע בתחומים השונים של טכנולוגיה והשימושים שלה בעולמות השונים. אז עד כאן כמה מילים שלי קצת על הלשכה ועל מה שאנחנו הולכים לעשות, וחבל על כל הזמן, שעה ורבע מרתקת, כבר לקחתי לכם 5 דקות מזה, חבל על הזמן שאני מחזיר אלייך את הכדור, ובואו נהנה מהערב הנפלא שמחכה לנו. תודה רבה אלי, תודה רבה. ואנחנו ישר מקפוץ ככה לתוך העניין עצמו, אז כמה מילים עליי. אני משמשת כיור המרכז שאלי דיבר עליו, של טכנולוגיות חדשניות בלמידה, ואני חברת נשיאות בלשכה. הלב שלי נמצא בלמידה הדיגיטלית, אני עוסקת בזה בחדשנות פדגוגית, מובילה שינויים ומנהלת קהילות, אבל אני לא עושה את זה לבד. כמו שדיבר אלי, יש לנו הרבה מאוד מתנדבים בלשכה, ובמרכז שלנו, שהמהות שלו, זה באמת להיות מרכז חדשני עם מעבדות מחקר של ייעוץ, בכל מה שקשור לטכנולוגית ולמידה. וזה מרכז שמחבר בין העולמות, כלומר, למידה מתקיימת בכל מקום. אז יש פה אנשים מעולם החינוך הקלאסי, ויש פה אנשים מעולם האקדמי, ויש פה אנשים מארגונים, ומארגונים ביטחוניים, ומהתעשייה. והדבק שמחבר בין כולנו, זה באמת שכולנו עוסקים בפיתוח של תוכן, ביצירה של ידע. כולנו עוסקים בלמידה. אז באמת אנחנו מזמינים את כולם להצטרף אלינו, ומי זה אלינו? אתם רואים אותי בפרונט, אבל גם את הוובינר הזה יצרו ביחד, ביחד איתי, כל מומחי הידע של המרכז שלנו, כל אחד נתן מילה, אמר משהו, חשב משהו, ואתם רואים פה היום שניים, גם את ליאור שפיגלר וגם את דוקטור עדנה פשר, שמובילים ביחד איתי את הדבר הזה, וגם אם תשימו לב, יש לנו חבר חדש שהצטרף לקוחותינו, טיורינג, כן, לתוך הפגישות שלנו, אנחנו מביאים את הבינה המלאכותית, והוא הפך להיות חלק ממומחי הידע שלנו, ונדבר על זה. אז אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו, אתם יכולים לסרוק את ה-QR, ואנחנו באמת נשמח להרחיב את השורות ואת הקהילה. אז זה מי שאנחנו, ואני רוצה לספר לכם שאת המפגש הזה, אני אנחה ביחד עם השותפים שלי, עם דוקטור עדנה פשר ועם ליאור שפיגלר, ואת החלק הזה אני אבקש מעדנה להוביל. עדנה, את במיוט? עכשיו כבר לא, נכון? נפלא, ממש לא, על הכיפק. אני אדבר באנגלית כי אני רוצה להציג את החבר שלי ואני רוצה שהוא ייהנה ממה שאני מספרת עליו, יש מה לספר עליו. So it is an honor and a pleasure and a big excitement to have you, dear Professor Rotain Herzog with us. We are really all very honored. You are a leading expert on artificial intelligence, and I now want to give our audience some facts so that they know that what I said is very, very exact. So, Professor Dr. Otain Herzog received his PhD from the University of Dortmund in computer science in 1976. He worked from 1977 to 1993 for IBM Germany in software product development, where he founded and directed the first artificial intelligence research lab in Germany in 1985. From 1993 to 2009, he held the position of the chair professor
of Artificial Intelligence at University of Bremen, Germany, where he founded and directed the Informatics Technology Center with more than 160 full-time researchers from 1995 to 2009. Since 1998, he's also affiliated with the Machine Learning and Inference Lab of George Mason University in the United States. From 2010 until 2019, he served as Wisdom Professor of Visual Information Technology at Jacobs University, Bremen. Since 2015, he holds the position of a Summit Program Professor of Artificial Intelligence for Urban and Rural Planning at Tongji University in Shanghai, China, where he develops AI methods such as deep learning, machine learning, big data analytics, and decision support systems for urban and rural planning. He received the honorary professorship of Tongji University in 2021, is a fellow of ACATEC, German National Academy of Science and Engineering, since 2006, a fellow of the German Informatics Association since 2008, and a foreign member of the Chinese Academy of Engineering since 2021. He has co-authored, co-edited, and contributed to more than 300 refereed international publications, including 4 patents and 45 books. And I'm honored that he is my friend. Professor Herzog, the floor is yours. Toda rabba, Edna. And it's really my pleasure to give this talk, to be invited to give this talk. And I will share my screen. I hope you can see it now. Is it fine? Yes, Professor Herzog, everything is seen. Just let me say to all the audience that as it was written in the chat, you can ask questions in the chat. And after Professor Herzog lecture, a few questions will be answered by him. Not all of them, we won't have time for all, but please feel free to ask questions and some of them will be answered. Thank you, Professor Herzog. Please go on. Thank you very much. So in my very brief talk, I will try to explain why I entitled this talk as Artificial Intelligence Equals Knowledge Plus Management. And before I start with AI, I really have to emphasize that one of the preconditions why AI is such a big thing today is the digitalization. Because the digital transformation of the world through digital technologies improves processes, for instance, in manufacturing, businesses, administrations, and so on and so on. And this digitalization presumes digitization, which transforms analog signals into digital data. For instance, the old vinyl records were in analog form, but then came the digital CD, which enabled us to listen for hours to one disc. And then Apple came with MP3, which enabled us to put all that into very small devices. So the digitization really transforms analog signals into digital data. And that's what's very, very important for AI. And it really is everywhere. Everywhere we look at, we can nowadays have digital data, and this enables us to
look, for instance, at data, look at IT systems where just algorithms assign meaning to data and process it. If we add semantics to the data, we have something like database systems which carry information where the algorithms assign meaning to data relations and process them. And if we add context, then we have AI, artificial intelligence, knowledge-based systems, where we have algorithms for structured and unstructured knowledge, and also algorithms for knowledge processing. And if we go even further and add pragmatics, we may have something like wisdoms, where we have learning AI systems, which have algorithms for knowledge discovery and also for knowledge processing of dynamic knowledge. So data really is the basis for it. And without digital data, AI wouldn't be what it is today. So what is artificial intelligence, machine learning, and so on? The goal of artificial intelligence is to create technology that allows computers and machines to function in an intelligent way. And so we have the big area, big field of artificial intelligence, and the word was invented in the late 50s of the last century. Then in the 80s, we started to develop something like machine learning, where we looked at data and tried to make sense to the data and to make that in an automated way, add information, add semantics to it, so we could have knowledge. And since about 20 years, we have so much computing power and so much data, especially from the internet, that deep learning could really start off and really reach what we have today in large language models. And I will come to that a little bit later. So deep learning is the innermost part of machine learning, and machine learning is also part of the wide field of artificial intelligence. And let me see that, and let me convince you that knowledge is the most determining factor of intelligence, because we really need knowledge about real world processes if we want to solve a real world problem. If you look at a manufacturing floor, and the workers, if they wouldn't have any knowledge, they couldn't maintain the machinery. So they really have to have knowledge about the objects in the real world, about properties of those objects, about the relations between objects. They have to assess situations, events, states, and time, and they have to know about causes and effects. So that's the knowledge which is really necessary to solve real world problems. And how could we achieve that knowledge in, let's say, software systems? How could we collect it? How could we represent it? And there are three ways to do it. And the first one is we just draw from people's experience and develop explicit representations of knowledge. And ontologies are one way to do that. They describe concepts of interest by their properties and relations. And by the way, ontologies, that's a concept which is more than 2000 years old, because already in Greece, the philosophers talked about ontologies, how to structure the world. But nowadays we can do more. We can start from data and can derive explicit knowledge from that, for instance, through big data analytics, which is capable to identify patterns in data. And then from data to implicit knowledge, this is something like automated learning with neural networks. But I should say, but here, it's really quite complicated to do that. For instance, the latest systems which have been trained, the latest neural network systems which have been trained to recognize objects in images, for instance, they had to be trained with 30 billion images. So you really have to find a lot
of examples to train those neural networks so they are capable to do what they are supposed to do. But on the other hand, if you just draw from people's experience and you want to derive explicit knowledge, that's almost not possible, because there is so much background knowledge which you would have to capture that it's really impossible to do that at reasonable cost. So today we are really looking at neural networks to build up huge knowledge bases, which are buried within the neural networks, of course, and somehow we have to manage that knowledge. And this is essential for the development of powerful AI functions for application domains. So if you look where we can get that knowledge, of course, knowledge is buried in texts, and we have lots of texts in the internet, for instance. So we use neural networks for the analysis of texts, and that means we build large language models for the analysis and the generation of texts, images, and also videos. So there is a continuous trend to larger language models for natural language processing, images and videos, multimedia documents, for programming, because programs are also written in languages, biomedical research, materials research, internet search, and there's a continuous trend to large language models. The first one started with 100 million parameters, and the latest one have almost 200 trillion parameters. And this is just a table which shows that during the last 2 years, we really had an explosion of those large language models, partly in the US and also partly in China, which enable those models to recognize and generate natural language text, to recognize objects in images and generate images from verbal descriptions. And really this analysis and generation goes hand in hand and enables us to have numerous, really very many application areas, starting from arithmetic to translation, carry out dialogues, joke explanations, physics, language understanding, summarization, and many, many more. And I have brought with me also the latest one, the Bing Chat, which is based on ChatGPT. And Microsoft has provided this bot with 3 personalities. It's an AI assistant based on GPT-3, but in contrast to ChatGPT, it's capable to search the net and then convert the search results into natural language text. So you really can talk to a Bing chat based on what's currently available in the network. And Microsoft created 3 personalities for this Bing chat: creative personality, balanced, and precise personality. And you can, as a user, you can switch between those modes. And I have brought you one example. And the question is, tell me a creative way to reach the top shelf of a warehouse. And that's the creative personality. And the system, the Bing chat, tells the user a creative way to reach the top shelf of a warehouse is to use a drone with a claw attachment to grab the item you want and bring it down to you. That's a creative way. The next way is a balanced personality, which just tells a lot of means to reach the top shelf. And if you ask in the precise way, it tells you, I don't know very well whether there is a precise way to do it, but maybe you could do it with a letter and so on and so on. So you can see, dependent on the personality you are talking to, you get very, very different and maybe even more precise replies. So when we had in the past natural language interfaces or programming interfaces, you always had to have an engineer who had to convert the objectives into programming code, and then the programming code went into a robot which did some tasks. But nowadays we really can have
natural language conversation with the robot through those large language models, and the system will translate our text into program code. So we can do many, many applications here. For instance, a direct drone and arrange blocks and so on and so on. So the large language models are just a beginning of a huge development, which will enable us to open many, many more applications in the real world than we have today. So Daraba, thank you very much for your attention. Thank you very much, Professor Herzog. And now I will ask my friend Leo Spiegler to pose three questions to Professor Herzog to be answered following his talk. Leo? So yes, we had just one brave question, and I will just read it out loud. What do you see as the key areas of focus for adapting education to meet the needs of individual students in the age of AI? How can we use AI technologies to help personalize learning and support students in developing the skills they need for the future? It's a very, very big question, of course, which covers a complete education system. I think it's very, very important to teach the students to use AI functions like ChatGPT and other large language models in the good way, right? Just as another additional way to acquire knowledge you don't have, you couldn't have, but then use it in a prudent way and use it for problem solving, for instance, and not just to repeating knowledge which is available elsewhere. So I think those huge and large language models are a new way to get access to the knowledge which is available in the world, and students should learn to how to use it. Leo, do you have yes. another question? Yes. I have a personal question, Professor. We speak Hebrew usually in Israel, where most models use English as their main language. From your experience and your knowledge, what does the future hold for people who speak other languages than English? Or are we looking at a future that in 10 or 15 years we'll be all speaking only English because that's the only way to harness the power of AI? What's your opinion? I think in contrast, Google works on a system which should be capable to speak 1,000 languages. And their goal is that this system should speak all available languages worldwide. But as I pointed out earlier, you need a lot of text to train such a system. So it's just a matter how many texts are available on for how good such a system will be. But I have no doubt that Hebrew will, there will be enough text in Hebrew to enable such a system to speak very good Hebrew. We have room for one more question. So the last question. I see that Tal Dahabani is asking. Tal will join me later. So let's look at Tal's question here. Let's have Tal ask the question with his beautiful voice in English. Tal, go ahead. Hello, everybody. The question is, what would happen if an advanced AI became self-aware and decided to take over the world? I, as an engineer, would say, we won't live up to that. It won't be possible in the next 20, 30, 50 years. So I think AI will be very good in deliver very complicated, very sophisticated applications, but that's it. So we shouldn't worry. No,
Definitely not. So I have one question which I will relate to later in my presentation, but I really would like to get your opinion on that, and that's the last one. Ethical question. Who is going to educate the learning machines? As I pointed out, what a machine learns is dependent on the examples it is provided with. So if there are wrong examples, then this system will be biased. So the ethics question is really to select the right examples so you don't have any bias in the final machine. And this is not the case in every machine we have today, in each language model we have today, because text can be biased, and usually they are biased, and so the machine learn biased knowledge. And we really have to avoid that and take care of that in the future. And there are efforts underway to do that too. Thank you very much. Toda rabba, Professor Herzog. I want you all to know that he has visited Israel many times, that he loves Israel, and that we are great, great friends. And I already miss you, and I look forward to meeting you soon. So we will move to Hebrew now, very unfortunately, that you don't have a translation. Thank you very much, Professor Herzog. Thank you very much, Edna. Thank you, and have a nice webinar. Thank you, bye-bye. Thank you. Thank you so much. ואנחנו מתקדמים, ואני רוצה לחלק הזה להזמין את השותפה שלי, את דוקטור עדנה פשר, שהיא גם מומחית במרכז הידע שלנו של טכנולוגיות חדשניות בלמידה. היא גם שותפה להרבה דברים שאנחנו עושות ביחד, אבל היא בעיקר מומחית לניהול ידע וחדשנות, עומדת בראש קבוצת פשר של שותפים, יועצים לניהול. עדנה, בבקשה. אם אין אני לי, שי לי, אז שי, בבקשה, תראי את המצגת שלי. אני טובה בליהנות מן הטכנולוגיה. אז המון תודה. שי, תשתף את המסך. תודה רבה. הנושא שלי הוא הנושא כמובן של המפגש שלנו. ואם את יכולה שנייה לקחת אחורה, בבקשה, אז תראו שאני עושה את זה יחד עם טל, פגשתם כבר את טל, הוא ישלים את החלק האחרון של המצגת שלי. בבקשה, שי. האתגר העיקרי של ניהול ידע בעיניי הוא אמילי. כולכם יודעים מה זה אמילי. אמילי, אז מה יוצא לי מזה? אני זוכרת את ראשית הדרך שלי בניהול ידע, ואת העובדה שארגונים רבים רצו לרכוש הרבה מאוד פלטפורמות לאגור ידע, אבל אנשים לא רצו להכניס לשם את הידע. אני חושבת שזה נשאר האתגר הכי גדול עד עכשיו, ואני חושבת שהבינה המלאכותית, לפחות החוויות שיש לי מהצ'אט GPT, כחוויות אישי שלי, מראות... תקשיב, כולם שם אוכל חינם. רגע, מישהו צריך לעשות מיוט. טופל, עדנה, את יכולה להמשיך. תודה רבה. אני חושבת שסוף סוף, אני הרגשתי שיש לי עוזרת דיגיטלית, וזה דבר אדיר בעיניי, ולכן לפי דעתי יש לנו כאן פריצת דרך ממש גדולה בנושא של ניהול ידע.
סוף סוף אנחנו יכולים להציע לעובדי הידע עוזרת או עוזר אישי דיגיטלי. השקף השני בבקשה. מורי ורבי באוניברסיטת ניו יורק, שם עשיתי את הדוקטורט, ידוע לאנשי החינוך, פרופסור ניל פוסטמן, אמר, We have a Faustian bargain with technology. Technology gives and technology takes. יש לנו עסקת פאוסט, או עסקה סטנית אם אתם רוצים, עם הטכנולוגיה. הטכנולוגיה נותנת והטכנולוגיה לוקחת. השקף הבא, בבקשה. אז מה היא נתנה לנו? מה קיבלנו עד עכשיו מהחוויות שלי? יש בזה יעילות מדהימה. טל בהמשך המצגת יציג איזו יעילות מדהימה יש בזה. יש בזה צמצום של עבודה משעממת, שזאת עזרה אדירה לעובדי ידע. ויש בזה גם סיוע ביצירתיות. זה לא נכון, זה לא פוגע ביצירתיות בעיניי, זה מסייע ליצירתיות, ושוב אתם תראו את זה מהדוגמה של טל. מה אנחנו עלולים להפסיד? אנחנו כן עלולים להפסיד את הסוגיות של המחויבות לאיזה סרגל ערכי, לאתיקה, וכבר לפני כמה שנים, עשינו שולחן עגול בסטטוס, בכתב העת שלנו למנהלים, עם פרופסור איציק בן ישראל, שאתם ודאי יודעים שהוא מומחה בתחום של הבינה המלאכותית, והוא הציג את השאלה שהצגתי לפרופסור הרצוג. מי יחנך את המכונות הלומדות? פרופסור הרצוג נתן תשובה מסוימת, אבל זה תחום שבאמת צריך להדאיג אותנו. השקף הבא. אז מה הפתרון בעיניי? בעיניי הפתרון גם כאן הוא כמו בכלל בניהול חדשנות. אני מאמינה ברפיד פרוטוטייפינג, בניסוי וטעייה מהירים, לנסות, בדקה שזה יצא לשוק, התחלתי לשחק עם זה, ואני משחקת עם זה המון, ואני יודעת שגם שי וגם הרבה חברים אחרים, צריך פשוט לנסות ולגלות מה עושה לנו טוב בעבודת הידע שלנו בעזרת הבינה המלאכותית. באופן ספציפי, כמובן, אני מדברת עכשיו על הצ'אט GPT. הבא בבקשה, שי. אז מה החוויות הראשונות שלי? אז מה למדתי? למדתי לשאול שאלות יותר טוב. וואו, זה ממש מחנך אותנו איך לעשות פרומפטינג. בינתיים אני מבינה שנולד מקצוע חדש של פרומפטינג אנג'יניר. אבל את זה אני אוהבת לעשות בעצמי, לעצמי, וזה מדהים. אגב, זה מחייב חשיבה יצירתית, זה מה שאמרתי קודם, זה לא פוגע ביצירתיות. חשוב מאוד לתת את הקונטקסט, אם רוצים תשובות טובות. אני ממש אומרת למכונה, לצורך מה אני מחפשת את התשובות שלה, באיזה קונטקסט אני מחפשת את זה. למשל, שאני מכינה הרצאה לכנס המכובד הזה, ביקשתי דוגמה לפתיחה משעשעת, ושיתפתי את שי במה הצ'אט GPT שלח לי, זה היה מאוד משעשע, אין לנו אבל זמן עכשיו להראות את זה. זה מחנך אותנו, אני למדתי, להפעיל חשיבה ביקורתית. אני מרגישה שאני יכולה להשתמש בזה, בתחומים שאני בקיאה בהם, אז זה עוזר לי בכל מה שמשעמם, זה מזכיר לי, זה נותן לי רעיונות, אבל זה מחייב אותי לחשיבה ביקורתית. והדבר האחרון, כמו בחדשנות תמיד, צריך להעז, לא לפחד, להעז, לרוץ קדימה, לתת את השם, לתת את הקונטקסט,
לא אכפת לי מה יעשו עם זה אחר כך. אין חדשנות בלי ניהול סיכונים, ואני רצה עם זה קדימה בשמחה רבה. הלאה בבקשה. עכשיו אני אומרת תודה רבה, ואני מפנה את הבמה לטל דאבני. אני לא לומדת רק מפרופסור הרצוג, אני לומדת גם מאנשים צעירים שמשתמשים בטכנולוגיות החדשות במהירות C. טל דאבני הוא אחד מן האנשים שממש נותנים לי השראה איך להשתמש בבינה המלאכותית. טל הוא בן 28, נכון טל? 29 לאחרונה. 29, טוב, גם אתה מזדקן. ואני מכירה אותו מאז שהוא בגיל הטיפש 16, ואולי אפילו קודם. ואני שמחה שהוא יספר לכם את הסיפור שלו, איך הוא השתמש בבינה המלאכותית, וכתב ספר שמופיע באמזון במשך וויקנד אחד. ביקשתי ממנו לספר את התהליך, זה ממש מרתק. טל, תודה שהסכמת, והבמה שלך. ערב טוב לכולם, תודה רבה לדוקטור עדנה פשר. אני רוצה לחזק ולומר ולהוסיף, הזכרת מקודם על היצירתיות, אז אני רוצה להגיד שהיצירתיות הוא אולי התכונה הכי חזקה שלי, וזה עוד יותר מוסיף ליצירתיות שלי, כי זה ממש מרחיב לי את האופקים, שאני יוצר את השיח עם ה-Chat GPT, ועכשיו אני הולך לשתף אתכם במצגונת שעשיתי, אז כבר אני אעשה לכם פה screen sharing, ואני הולך לספר לכם איך יצרתי ספר בשבוע אחד, והעליתי אותו לאמזון. אז אני טל דאבני, דור רביעי במשפחת בלדי, אני היוצר של שייק איט והפרוטיז, שהם דמויות תלת-ממדיות של פירות, שמטרתן היא לשמח ילדים. ואני הולך לספר לכם איך יצרתי ספר, והעליתי אותו לאמזון במשך סופש אחד, אז אני אראה לכם ישר, בואו נקפוץ, ואני אראה לכם את התהליך. אז ככה. כתבתי לצ'אט GPT, אוקיי, תיתן לי את 20 הספרים המובילים באמזון של איך לעשות כסף. אז הוא נתן לי דוגמה ל-Rich Dad Poor Dad של רוברט קיוסאקי, או Think and Grow Rich by Napoleon Hill. הוא נתן לי 20 דוגמאות לספרים, וככה המשכתי וביקשתי ממנו להמציא 50 אופציות לספרים שלא קיימים על בסיס השמות של הטופ 20. אז הוא המציא לי ממש 50 אופציות, ועברתי על כל האופציות עד שנדלקתי על שם אחד, Get Rich Quickly or Go Broke, זה שם שהוא המציא לי. מפה התקדמתי וביקשתי ממנו לייצר לי 100 צ'פטרים, 100 רעיונות לפרקים עבור הספר. הוא המציא לי 100 פרקים. הוא נתן לי את הפרק הראשון, Introduction to Get Rich Quickly, פרק שני, Investing in Cryptocurrency, ואתם רואים, נתן לי 100 אופציות לפרקים. מפה המשכתי וביקשתי ממנו, כל פרק ופרק, בחרתי 50 פרקים, ואמרתי לו, תכתוב לי את הפרק הזה, מההתחלה ועד הסוף, בצורה המצחיקה ביותר, Make it hilarious. והוא יצר לי פרקים על איך לעשות כסף, פרק אחר פרק, בצורה מאוד מאוד משעשת ומצחיקה, כי אנשים אוהבים ליהנות מהומור, אז החלטתי שאת הספר איך לעשות כסף, אני הולך לעשות בצורה סופר מצחיקה. אז ככה פרק אחר פרק הוא כתב לי איך לעשות כסף, בכל מיני סגנונות, ומפה המשכתי, ל-Midjourney. Midjourney בעצם תוכנה שאפשר לייצר איתה תמונות על פי טקסט. אז כתבתי בדיסקורד, כתבתי לו, תיצור לי תמונה של לקשרי, למבורגיני קאר עם רולקס וכל מיני דברים שיראו בצורה ממש מגניבה ומושכת.
אז הוא יצר לי את התמונה הזאת, וכפי שאתם רואים פה, הספר עלה כבר לאמזון, עם הכריכה שיצרתי בקנווה, ובעצם את כל הספר, את כל הטקסט שהצ'אט GPT הוציא לי, סידרתי ב-108 עמודים שהוא יצר לי פרק אחר פרק, באמצעות הקנווה, עם הכריכה שיצרתי Get Rich Quickly or Go Broke, והשם של היוצר סטושי, סטושי נקומטו, כי חשבתי שזה מצחיק, אז זו הייתה בדיחה גמורה של איך יצרתי ספר על איך להיות עשיר בצורה מהירה, או להפסיד הכל, וזה ספר שהוא מצחיק וכיפי, וזו הייתה המטרה שלו, בדיחה לחלוטין, העליתי אותו בסופה שאחד בלבד, ואני רוצה להגיד שזה היה ממש כיף, עשיתי את זה רק בשביל הכיף. אז עכשיו הוא זמין באמזון, ואם אתם תחפשו Get Rich Quickly, אתם תראו אותו, והוא סופר מצחיק. וזה הסיפור של איך יצרתי ספר בשבוע, והעליתי אותו לאמזון. טל חמוד, תודה רבה, וכמו שאתם רואים, אני לומדת גם מהצעירים. אי אפשר בגילי להישאר בחדשנות בלי ללמוד גם מן המבוגרים וגם מן הצעירים ומכולם. טל, המון תודה. אני מחזירה את השרביט למי שאני לומדת ממנה המון כל הזמן. שי גרשון, הבמה שלך, בבקשה. תודה רבה, באמת באמת מרתק. תראו איך כל הדברים מתחברים לנו ביחד, ואני ארצה בחלק שלי לקחת אתכם ולהתמקד בכל מה שקשור לעתיד פיתוח התוכן, ובעיקר בעיקר בממשק הזה בין האדם לבין הבינה. ובואו נתחיל, חבר'ה, אנחנו בעיצומה של מהפכה. כלומר, אני, לפחות לתחושתי, אתם יודעים, תומס קון אומר שההבדל בין שינוי למהפכה זה ששינוי זה שמשפרים משהו, ומהפכה זה שנשברת פרדיגמה. ולתחושתי, יש פה שבירה של פרדיגמה בכל מה שקשור לעניין של יצירה של תוכן, לעניין של מה זה יוצרים תוכן לומדים. ואני אומרת את זה בזהירות, כי אנחנו עוד בחיתולים. אבל זה לגמרי לגמרי מרגיש, זה לגמרי נוכח, ואני באמת אספר ואשתדל מאוד לשים את הפריזמה היום, במה נוכח שם, באיך הפרדיגמה נשברת, במה קורה פה בעצם בתהליך הזה ובשותפות הזו בין האדם לבין המכונה, לבין הבינה. אז בעצם לייצר ידע עשינו את זה כל הזמן, זה לא דבר חדש. וטכנולוגיה ומידע זה גם כן כבר לא חדש, אז מה כן חדש? אני חושבת שמה שחדש פה זה להבין שהיום הבינה בעצם משלימה אותנו בחוזקות של האדם ביחד עם החוזקות של הבינה. זאת אומרת, הכוח האנליטי של המכונה והכוח של היצירתיות ושמה שיש לאדם יוצר היום את הדבר השלם בתהליך הזה. וכשאני מסתכלת אפילו עליי, כל הוובינר הזה, כל המצגת הזו בעצם נוצרה כאשר שיתפתי פה גם את החוזקות של ה-AI, והערך פה היה קודם כל בחיסכון בזמן. דיבר טל על זה שבסוף שבוע אחד הוא הצליח לכתוב ספר. אז אני רוצה לקרוא לזה כלי תחיסה. יעקב וכט, זה מונח שהוא לימד אותי, להגיד כלי דחיסה, כלומר, מה שקרה לנו פעם, אם היינו צריכים לפתח קורס באקדמיה, אם היינו צריכים לבנות סדנאות, היום זה קורה הרבה יותר מהר, הרבה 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 יותר מהר, וזה ערך מצוין, כי זה מאוד אפקטיבי, כי יכולת הדיוק, בדיוק להתאים את מה שאנחנו צריכים לקהל שלנו, היא מאוד גבוהה, אנחנו יכולים להתייעץ עם הבינה על זיהוי מגמות כדי להיות מאוד עדכנים, אנחנו יכולים ליצור חוויה אישית מותאמת, כי באמת היכולת האנליטית של הבינה לשקף לנו מה מתאים לקהל שלנו היא מאוד גבוהה, ואנחנו כמובן יכולים להפיץ מהר מאוד את כל התוכן שיצרנו. אבל, ופה אבל עדנה דיברה על זה, ואני רוצה לחזק את מה שעדנה דיברה. לנו כאנשים, כבני אנוש,
יש כוח מאוד חזק. אף אחד לא יכול לקחת לנו את החשיבה היצירתית. נכון שאפשר לייצר לצורך העניין מצגת בכלי שנקרא תומי, אפילו מאפס, להגיד לו, אני עכשיו רוצה לעשות מצגת על ממשק אדם ובינה. הוא ייתן לי את הסטורי טלינג, הוא ייתן לי את הבסיס, אבל תמיד אני צריך לחשוב איך זה יכול להיות יצירתי. אני אצטרך להפעיל את החשיבה הביקורתית שלי, האם משהו נתן לי זה נכון, לא נכון, אני אפילו בודקת אותו הרבה פעמים, האם המקורות שהוא הביא לי באמת רלוונטיים, אוקיי? כשהוא מביא לי נתונים, הוא לא יודע לנתח ולהסתכל עליהם בצורה של ניתוח נתונים כזו שמייעלת לי ומשרתת את מה שאני צריכה. זאת אומרת, לנו כבני אדם, אני שומעת, אני מסתובבת הרבה בעולמות החינוך והאקדמיה, ויש פה איזשהו מין כזה קטע של מה, זה בא להחליף אותנו? מה, עכשיו סטודנטים רק יעשו עבודות ככה? אז לא, אז זהו שלא. אני חושבת שמה שיש פה, וגם עדנה דיברה, זה באמת הסיפור הזה, שמיומנויות שאנחנו כל פעם מדברים עליהן, שהן שייכות לעידן, פשוט צריכות עכשיו במלוא העוצמה, אנחנו צריכים להתחדד שם, אנחנו צריכים לעבוד שם, ולדעת לשאול שאלות, ולא סתם שאלות, שאלות מאוד מדויקות, לפרק דברים גדולים לדברים שהם הרבה יותר פשוטים ומדויקים. וכן, כולנו צריכים להיות אוריינים דיגיטליים. כדי לדעת לעשות ולהשתמש בטכנולוגיה, אנחנו צריכים לדעת לתפעל את הדבר הזה. אז כמו שאמרתי, הדבר המרכזי שאני מרגישה והמסר שאני חושבת שהוא נכון לצאת איתו מפה, זה שהבינה לא יכולה להחליף את היצירתיות וההמצאה של יוצרי תוכן אנושיים. יש לה ערך עצום, צריך לדעת להשתמש בו בצורה שהיא חכמה ומושכלת. ולכן בחרתי להביא איזשהו מודל מארגן, כי כולם עושים כל מיני דברים, פה צ'אט GPT, פה בתומי, פה, כל מיני דברים. אבל אני חושבת שמה שיעזור לנו כיצרני תוכן, זה רגע להתבונן על מודל מארגן ליצירה של תוכן, שהמהות שלו זה השיתוף פעולה בין האדם והבינה, כאשר אגב המודל הוא לא חדש, הוא מ-1975, אוקיי? מה כן חדש פה? ואגב, זה גם מלכודת שהרבה מאוד אנשים נכנסים אליה, שכשמדברים על חדשנות, בהכרח זה הולך למשהו חדש, אז זהו שלו, פרופסור קלייטון, מי שטבע את המושג חדשנות משבשת, כבר דיבר על זה, שחדשנות זה כל דבר שהופך משהו מורכב למשהו פשוט, ומשהו יקר למשהו זול, ובואו מתוך הפריזמה הזו, תסתכלו, יש פה מודל שאנחנו מכירים אותו כל מי שנגע ופיתח תוכן אי אבר. השלב הראשון זה להגדיר מטרות ויעדים. אז מה עשינו פעם? ישבנו והגדרנו, וזה היה תהליך לא פשוט. היום אפשר באמצעות ה-AI ביחד איתו להגדיר מטרות, יעדים, קהל יעד, אפילו לוחות זמנים, והוא נורא עוזר לנו לארגן שם. דיברנו על המהירות, זה נכנס פה. קנה לגבי מחקר ואיסוף נתונים. היכולת שלו לסרוק ולהביא לנו אבל בדיוק את מה שאנחנו רוצים. ואת הדברים הכי עדכניים שמתפרסמים עכשיו, זה יכולת מטורפת. אני פיתחתי עכשיו קורס אקדמי בערך בשלושה ימים. עכשיו בואו, זה שלושה ימים, אבל שמשהו שהיה פעם לוקח לי הרבה יותר זמן. כמובן שיש עבודה, אבל זה עוזר פה. כשנכנסים ללב של פיתוח ויצירת התוכן, אני חוויתי בפיתוח של הוובינר הזה חוויה מטורפת. כמה פעמים אתם מוצאים את עצמכם יושבים אל מול דף לבן או אל מול מצגת עם שקופית לבנה, ואפילו להתניע את הדבר הזה או איך לספר את הסטורי טלינג של מה שאתם רוצים להגיד, זה לוקח זמן. אז הנה יש מישהו להתייעץ איתו גם בחמש לפנות בוקר כשהמשאב האנושי לא עומד לרשותי. תראו כמה דברים קורים לנו בשילוב הזה, אם יודעים לעשות את זה, כמו שאני אומרת, בצורה מושכלת. וכמובן, כל הסיפור של היישום והפרסום והבידול, כולנו מייצרים ידע, אבל איך אנחנו מבדלים את עצמנו?
חיפשתי את הבידול, מה, כולם מדברים היום AI, אבל הנה נקודה ספציפית שעוד לא נגענו, שניהול ידע שיצירת תוכן בצורה מאורגנת, אשכרה עזר לי לארגן את זה. והדבר האחרון, הערכה, כי תהליך של פיתוח תוכן אף פעם לא נגמר. אנחנו עושים משהו, מחזירים את זה לקהל שלנו, אנחנו רוצים לדעת מה הפידבק, אנחנו רוצים לדעת מה לשפר, אנחנו רוצים לדעת אם אנחנו נגענו בדברים שהם רלוונטיים לקהל שלנו, איסוף הדאטה, הפידבק הזה, יכול לאפשר לנו לבצע תהליכי הערכה. שוב, המכונה, ה-AI לא יעשה את זה בשבילנו, יאסוף את הנתונים, פה אנחנו נכנסים לתמונה. כלומר, כמו בכל טכנולוגיה, תראו, זה לא פתרון קסמים, עכשיו יעשו פוף והנה יהיה לנו, לא, ממש לא, זה לא המסר. המסר שלי הוא שקורה פה משהו מאוד יפה, משהו שמאוד יכול לסייע לנו בתהליכים, אנחנו צריכים תמיד לדעת ולשאול את עצמנו מה הטכנולוגיה יכולה לעשות עבורי, מה השותף החדש שיש לי פתאום בעולם, אלא גם דיברה על העוזר האישי, מה הוא יכול לעשות עבורי, זמין לי כל הזמן, הוא יכול אולי לסייע לי למשל במקומות שאני פחות חזקה שם, כמו בעיצוב, כמו אוקיי, כל מיני דברים שכאלה, שאני רותמת אותו עבורי והוא שם, והוא נוכח ומתי שאני רוצה, ובאיזה זמן שאני רוצה. אגב, אני אישית עובדת עם כמה במקביל, פתוחים לי חלונות, פעם הצ'אט, GPT, שמה, אגב, הערך שלו זה ביותר בטקסטים, וטומי למשל יותר יודע לספר לי סיפורים של, של סטורי טלינג, כאילו באמת לדעת את הערך, ועל זה ליאור ידבר אחריי, על איך בוחרים את כלי, איך בוחרים את העוזר האישי. זה ההרצאה הבאה שלנו. אז לאן מכאן? אני חושבת, והנחת היסוד שלי, שהטכנולוגיה כמובן תואץ, ואנחנו נראה את הסיפור הזה של שילוב כוחות, ובזה התחלתי, בין האדם לבין ה-AI, הולך ותופס תאוצה והופך להיות חלק אינטגרלי מכל תהליך למידה ותהליך פיתוח תוכן שנצא אליו. הוא פשוט יהיה חלק מאיתנו. חלק לא מאיתנו כבני אדם, אלא חלק מתהליכי העבודה שלנו ותהליכי הלמידה שלנו. אז זה לפחות זו בחוויה שלי, ואני מקווה שהצלחתי להעביר את המסר שכל כך חשוב לי, ותודה לכם שהקשבתם. וברגע זה ממש, אני ארצה להמשיך את הסיפור של הוובינר שלנו, ואבקש מליאור. ליאור הוא גם מומחה ידע בתוך מרכז הידע שלנו. הוא לשעבר ראש תחום ניהול המידע והידע בחיל האוויר. כיום הוא מרצה במכון הטכנולוגי בחולון, במסלול האקדמי של המכללה למנהל. הוא מנהל פרויקטים בכיר, ובכלל הוא בחור סקרן שאוהב לחבר אנשים ותהליכים ומערכות מידע. ליאור, אליך. תודה רבה לך על ההצגה הנפלאה. אני מקווה שאני אצליח פה להשתלט על השאר. הצלחתי? הצלחת. יפה, כבר התחלה טובה. אז שלום לכולם, אנחנו, קודם כל תודה רבה לכל מי שנשאר. תשארו איתי עוד כמה דקות, זה הקטע הביקורתי והמעניין. וגם תודה רבה לכל מי שדיבר לפניי, לטל, לעדנה, לפרופסור שכבר לא נמצא איתנו, וכמובן לשי שמובילה את הכל בעוצמה רבה, אז באמת תודה. אני הולך לדבר על השיקולים להטמעה, או איך לבחור את הכלים. אנחנו מוצפים באושר של כלים חדשים, ואני הולך לעזור לכם לבחור את הכלים האלה, או לחשוב לפחות על שיקולים, על איך לבחור אותם ואיך להשתמש בהם, על ידי מודל אמינה. אז קודם כל מה שאני רוצה להגיד זה שאם אתם בוחרים כלי או מערכת, היא צריכה להיות אמינה. בכוונה ככה בחרתי את הראשי תיבות, שהיא תהיה אפקטיבית, שהיא תהיה מקושרת, שהיא תהיה ידידותית ונעימה, וגם שהיא תהיה ניתנת להרחבה או להגדלה, סקיילבל מה שנקרא. תכף אני אתן יותר דוגמאות, אבל זה הקונספט שמוביל אותנו קדימה. יש המון המון כלים, ואנחנו חיים בעידן של חיכוך דיגיטלי, ואנחנו צריכים לדעת לבחור את הדבר הנכון.
אז קודם כל, בואו נבדוק שמה שאנחנו בוחרים, מה שאנחנו משתמשים בו, נגיד שכבר יש לנו את התקציב ומצאנו את הדרך לקחת איזשהו כלי AI ולשלב אותו בתוך סביבת העבודה שלנו, שזה לא סתם צעצוע חדש. האם זה באמת פתרון קונקרט? זאת אומרת, זה שנקנה את, נביא את דלי, אם אנחנו לא מציירים כל הזמן, זה מיותר, לא צריך את זה, וצריך להשקיע בדברים אחרים. מצד שני, אם אנחנו צריכים לייצר טבלאות כל הזמן, אז אולי שווה שנלך על הכוח של ChatGPT ולא על כוח של Elicit, שזה בכלל מנוע חיפוש לכל מיני מאמרים אקדמיים. הדבר הנוסף שצריך לחשוב עליו הוא עניין של רגולציה ואתיקה. אני אתן לכם דוגמה, דווקא שאלו בקהל מהאזור של הוראה והאקדמיה, במכון הטכנולוגי חולון יצרנו נוהל. הנוהל אומר איך לכלול שימוש בכלי AI כשהסטודנטים מגישים עבודות אקדמיות. אנחנו יודעים שהאקדמיה עובדת על ציטוטים. אז איך בדיוק עושים את הפרומפטים, ואז הסטודנטים אחרי שכתבנו נוהל מפואר אמרו לנו, אבל אנחנו כותבים לפעמים 200 פרומפטים, אז מה, נכתוב לכם כל פרומפט ופרומפט? בקיצור, הרגולציה צריכה להיות כזאת שנותנת מענה, ונותנת מענה גם לאתיקה, אבל לא חונקת אתכם. עכשיו נניח שבחרתם כלי AI משוגע, מטורף, שחושב במקומכם, איך תמדדו את ההצלחה שלו? האם יש לכם גישה למידת השימושיות, למספר הפרומפטים, לתכנים שמורידים, למשתמשים הייחודיים? איך אתם יודעים שאנשים משתמשים בדבר הזה כמו שצריך? אני מזכיר לכם שהיום רובנו לא משתמשים בכלי AI כחלק מהסביבת העבודה הרגילה שלהם, תכף אני ארחיב על זה קצת יותר בשקף הבא, אבל זה אומר שהמדידה קשה, מכיוון שהידע שלך נמצא, או השימוש שלך במערכת נמצא, בידי מישהו אחר, אז האם זה אפקטיבי לארגון, או שזה סתם גימיק, וכולם נהנים לצייר ציורים בזמן שהם אמורים לעבוד. כיצד אני נותן איזון חוזר, או משוב של משתמשים, האם אני מבסוט ממה שהכלי AI החדש נותן לי? וגם כמובן, מה הגודל של האימפקט הארגוני? אנחנו מכירים את זה, שלפעמים ארבעה אנשים נחושים על חדשנות, יכולים לעשות כל כך הרבה רעש, ולשכנע את ה... מנמר, את המנהל IT, לקנות את הכלי, בעוד שבפועל יש 200 אנשים שצריכים כלי אחר, אבל אנחנו מזניחים אותם כי הם לא עושים מספיק רעש, או אנחנו לא קשובים אליהם. ולכן זה בעצם האפקטיביות, או השיקולים של אפקטיביות, כשאנחנו מדברים על אמינה. אני אגיד שאומנם הכלי הזה שנקרא Playground AI מאוד מאוד חמוד, ביקשתי תמונה של a geeky guy explaining to a user how to use AI, וקיבלתי שני מפלצות דומות לאדם עם ידיים מעוותות, משקפיים מוזרות, וזה לא בדיוק מה שדמיינתי. אז הגימיק נחמד, הפרומפט שלי לפי דעתי פצצה, אבל מה אני אגיד לכם, אי אפשר להשתמש בתמונה הזאת לשום מצגת, זה נראה מפחיד. אז זה בשיקולי אפקטיביות. עכשיו נדבר על מערכת AI מקושרת. לקחתם כלי AI, או אתם רוצים לקחת כלי AI ולשלב אותו בסביבת העבודה שלכם, סביבת הלימודים, ההנחיה, לא יודע מה, תבחרו את זה בבית. האם זה משתלב לרוחב הארגון? אני חושב שמייקרוסופט עושים צעדים ענקיים בדבר הזה, בשילוב של ChatGPT בבינג ובייחוד בכל סביבת Teams, אבל האם אנחנו יכולים לגשת לכלי AI הזה מכל מקום בארגון שלנו, מהפורטל, מהאוטלוק, מכל מיני מערכות למיניהם? האם אנחנו צריכים כל הזמן לתת שם סיסמה? לדוגמה, פה בפלייגראונד צריך לתת שם משתמש לגוגל. לא כל האנשים יכולים להיכנס לך לגוגל מהעבודה שלהם, כי זה חסום, או שהם לא רוצים להזדהות עם המשתמש שלהם. איך עושים את שיטת הרישוי? הדברים האלה עולים כסף. איך הארגון מקצה משאבים? איך אנחנו קונים, איזה רישוי קונים, מי קונה את הרישוי, תוך כמה זמן הוא מזמין את זה. אנחנו ארגונים בישראל, ארגונים ממשלתיים, מתקשים לקנות דברים בחו"ל כשאין להם ספקים של משרדי ממשלה, או איך אוספים את הקרדיטים ומי עושה עם זה, והאם בסיס הידע שבכלל עובדים עליו משולב בארגון. זאת אומרת, האם אני מחפש תוצאות שהן בכלל מקושרות לתוך הארגון שלי, או שהן חיצוניות, ולכן הכלי AI צריך כמובן להיות גם מקושר. את הדוגמה הזאת כבר דיברתי. עכשיו בואו נדבר על המערכות שהן ידידותיות וגם נעימות, user friendly.
אחד הדברים שמאוד בולטים זה העניין שאנחנו לומדים להשתמש בכלי AI, יש פה 200 ומשהו אנשים, לא כולם יודעים להשתמש בכלי AI, היה לנו פה אנשים שהציגו בפנינו את מה שהם למדו, זה המסך של Playground AI, כלי AI מעולה, מי שיסתכל טוב טוב על המסך יגלה שלא משנה איפה אתם תסתכלו, אין לי כפתור help ואין לי שום אלטים, זאת אומרת לא משנה איפה אני אצביע עם העכבר, אני לא אקבל שום מסר שאומר להשתמש במערכת. אני חושב בתור איש למידה ובתור איש שמטמיע מערכות שיש פה פדיחה, בסדר? אני לא יכול להביא כלי לארגון או להביא כלי לאנשים, לתלמידים, בלי שאני יודע להשתמש בו בצורה מעולה או בלי שיש אפשרות להסביר אותו בצורה מעולה, וזה חלק מהשיקולים שלנו. אז תוודאו שהכלי שאתם בוחרים אפשר ללמוד אותו, אפשר לתת לו תמיכה כלשהי, שיש לו UI או UX שמעודדים שימוש, והם לא עם פונטים מלפני 30 שנה, ועד שהצ'אט GPT ככה כותב עם השלוש נקודות, אני מתייאש, זה לא מתאים לי, כי יש לי קשב וריכוז, שהנדלן בכלל מחולק בצורה הגיונית, כי כמו שאתם רואים בדוגמה הזאת, יש פה שימוש נדלן לא הגיוני, ושבכלל יש קוהרנטיות למיתוג ועיצוב. אם כבר האוניברסיטה, העבודה, השירות, אני לא יודע איך תקראו לגוף שאתם עובדים בו, מייצגים אותו, מייצים לו, כבר מביא כלי AI, אז אנחנו רוצים שאנשים ירגישו שזה חלק מהסביבה שלהם, וזה לא משהו חיצוני, גם בגלל שיקולי חיכוך דיגיטלי. זאת אומרת, עצם זה שאני מבין בעיניים שלי, שעברתי לסביבה אחרת, ואז אני צריך לעבור לעוד סביבה, זה יכול להיות מאוד מעייף כשאני בקונטקסט של עבודה. אמנם טל דיבר על חוויה נהדרת שלו שהוא כתב את הספר, אבל כשאני צריך לפתח תוכן, אני עובד. אני לא כל כך נהנה מזה, ואני רוצה מענה מהיר, ואם אני צריך כל הזמן לבוא במסכים צבעוניים, מה אני אגיד לכם בסוף עושה לי כאב ראש, אז אולי שווה גם לחשוב על זה. ולסיום, העניין שמערכת צריכה להיות ניתנת להרחבה ולהגדלה. כולנו מכירים את המסך הזה, שצ'אט GPT הוא בקפסיטי, לא תמיד הצ'אט GPT נותן לנו מענה, וגם כלי האחרים לפעמים מתקשים לתת לנו את המענה שאנחנו רוצים. 2.5 דקות כדי לקבל תמונה, זה לפעמים המון המון זמן, ואנחנו רוצים לוודא שעל הכלים שלנו יש יכולת גם לגדול בהיקפי המשתמשים בצורה דרמטית, גם לטפל בהיקפי תכנים גדלים. מי שקרא בצ'אט כבר נתן, קרא את התייחסות של יזהר יצחקי, חברי הטוב, שמדבר על קצב עליית פתרונות AI בזמן הקרוב. אנחנו צריכים לוודא שהכלי AI שלנו יכול להתעדכן, שאפשר להתקין אותו לרוחב הארגון, בכל מחשב, בכל התקן, בכל התקן, בכל פינת עבודה, ביוזר רזה, יוזר שמן, בטרמינל כזה, טרמינל אחר, בחדר של המנכ״ל, בזום בבית, שבאמת אפשר להתקין את הדברים הללו, שהביצועים תמיד יהיו טובים, וזה אומר שאני צריך גם למדוד את הביצועים האלה, ולדעת מתי משהו משתבש, כדי שאני אוכל לתקן את זה, כי כשהיוזרים מתחילים להתאכזב, הם מתאכזבים גם מהכלי, אבל גם מהארגון, וזה האחריות שלנו, לא לאכזב אותם, וכמובן, לגדול בפיצ'רים, זה שקנינו כלי, אבל אי אפשר להדכן אותו, או התמנו אותו, זה אומר שאנחנו נתקל ברמת תסכול גדלה והולכת, בגלל שכל הזמן אנשים עם חיישנים כלפי חוץ, והם ירצו להביא דברים חדשים, ואז הם יבואו אלינו בתור מנהלי ידע, מנהלי חדשנות, מנהלי טכנולוגיות, ויגידו, אבל ראיתי שם את הזה וזה, ראיתי בטימס שהוא יכול גם לתרגם וגם לתמלל. היום בשיחה שלנו, הרבה אנשים שאלו, איפה התרגום הסימולטני? כי זה כבר נראה ממש טבעי, אוקיי? פשוט בזום אין את זה. אז אנחנו רואים שאנשים הם מהר מאוד מאמצים את הפיצ'רים, לא תמיד הכלים יהודים להסתגל לזה במהירות המספקת, ואנחנו בתור אנשים שמתווכים בין הכלים החדשים האלה לארגון הקיים ולמשתמשים שלנו, צריכים לדעת להחזיק את הדבר הזה טוב ולוודא שכל הכלים שאנחנו לוקחים, כלי AI, עונים על הפרמטרים האלה שאמרתי, שהמערכת היא צריכה להיות אמינה, בסדר? זאת אומרת, אפקטיבית, נותנת המענה לצורך, מקושרת, ידידותית ונעימה, כיף לעבוד איתה, ניתנת להרחבה, וגם כמובן אמינה טכנולוגית שהיא לא מתרסקת, שוברת אותנו, או מאפשרת לעוגני סייבר מאיראן לתקוף אותנו כפי שקרה בטכניון, נצטרים יש פה חברים משם, אבל זה עדיין הביך. ולסיום, אני רוצה להודות לכולם על ההקשבה, להזמין אתכם לקחת את הכלי הפרימיטיבי שנקרא סמארטפון, ללחוץ על הסורק, להיות חברים שלי בלינקדין, ואם למישהו יש שאלות אני אשמח, ותודה רבה על ההקשבה.
ליאור, תודה רבה רבה רבה. ורגע רגע לפני שאנחנו נפרדים מכולם, חשוב לי לתת את הקרדיטים. ואני רוצה בדרך ככה, שימו לב מי מקבל קרדיטים היום. אז קודם כל באמת אני רוצה לתת את הקרדיט, שנייה, לבני האנוש, שבאמת עזרו לכל הדבר הזה לקרות, לחברי הלשכה, לנשיאות הלשכה. יש פה אנשים שבאמת עבדו איתי ואיתנו מאחורי הקלעים, כדי שהדבר הזה יקרה, ועזרו לעצב ולחשוב ולתת רעיון, באמת באמת עבודה נהדרת של בני האנוש, לצד עבודה עם כלי ה-AI שלנו, שעזרו לנו מאוד מאוד, לפחות גם לי, לעשות את הדבר היפה הזה שנוצר פה, אני חושבת. אז תודה רבה לכולם, לבני אנוש ול-AI, שהביאו באמת את הוובינר המיוחד הזה, הלשכה לטכנולוגיות המידע. בועז, תודה רבה רבה על הליווי לאורך כל הדרך, לשותפים שלי, לליאור ולעדנה, שהובילו כולנו ביחד, כמו שעדנה נוהגת לומר, יחד מצליחים ויחד הצלחנו, ולכם שאתם פה, ותודה רבה בשבילכם, המשך של ערב נפלא. להתראות לכולם. תודה רבה. שי, רק שאלה, איפה... כן, כן, מי שרוצה לדבר איתנו, עכשיו זה אפטר פארטי. איפה... בועז, אפשר להציג את ההקלטה, ואפשר להישאר פה, יש פה הרבה מאוד אנשים מהקהילה, אנחנו פה, מומחים פה, עדנה פה, ליאור...